טוב טוב, עד סוף הקיץ עם גיזום נכון זה מקבל צורה כדורית. בקטע של המדרגות יש מדרון, ובמקרה יש את העדניות בלוק כאלה שמונחות ממש ליד. ואם אני ארצה לעשות מילוי של אדמה, אני חייב לשים תוחם וליצור מפלס. אז השתמשתי בהם. כאילו הבנתי למה התכוון המגנן. הנחתי לוח עץ שישמור לי על הגובה, והתחלתי לחפור ולשים את העדניות. קצת קדימה, אחורה, וזה בסוף התיישב. קיצור זה נראה ככה. בשלב הזה התחלתי להתייחס לקרקע ועברתי לקלטור, וכמות הג'אנק שמצאתי היא פשוט לא נורמלית. סלעים זרקתי פה, גזם פה, אשפה פה. בנוסף היו בקרקע המון גבעות שהיה צריך לפלס, כמו זאת שפה. למזלי הקרקע הייתה לחה, כך שלא היה ממש קשה, אלא רק קשה. ועוד מכשולים בדרך, דברים לא קשורים, ועוד.